בבית זה, ברחוב מזה 33, נהרג ב-19 למרץ 1944 ירחמיאל אהרונסון מבחירי לח"י. ירחמיאל נולד בוורשה לרב בריש ולציפורה במשפחה בת 3 ילדים. מגיל צעיר למד עברית, ולאחר שסיים גימנסיה יהודית ביקש להמשיך לימודים בטכניון וניצל את הזכות שנתנו הבריטים למתן סרטיפיקטים לצורך לימודים ולהגיע לארץ מעל למכסת הסרטיפיקטים. עוד בוורשה הצטרף לסניף אצ"ל, ובשנת 1939 הגיע לארץ ישראל והחל את לימודיו בטכניון. בעת לימודיו עבד למחייתו במחלקה לעבודות ציבוריות בחיפה. עם הפילוג באצ"ל הצטרף ללח"י וקיבל את הכינוי המחתרתי אלישע. הוא היה אחראי לסניף הקטן של לח"י באזור חיפה. בספטמבר 1942 ברחו יצחק שמיר ואליהו גלעדי ממחנה המעצר מזרע שליד עכו. הם הגיעו לביתו של אלישע שסידר להם מקום לינה, דאג להחלפת בגדיהם למדי נוטר לגלעדי וקצין פולני לשמיר, ולהעברתם למרכז הארץ. לאחר מכן הורה לו שמיר לעבור מחיפה לתל אביב והפקיד בידיו את המשימה לארגון עורף אזרחי למחתרת. מטרת העורף הזה הייתה להגיש תמיכה ללוחמים בשיכון, כספים, עזרה רפואית ועוד. הוא דאג לקליטת בורחי לטרון, שבימים הראשונים לאחר בריחתם שוכנו בבונקר מסתור בחולות בת ים. הוא הוציא גיליון פנימי לאוהדי המחתרת בשם שוחרי חירות ישראל. בשנת 1943 היה מעורב בחיסולו של חבר הלח"י אליהו גלעדי. הוריו ואחותו הבוגרת שושנה נספו בגטו ורשה, ואחותו הצעירה לאה נספתה באושוויץ. מתי שמואלביץ', אחד מהבורחים מלטרון, עבד בשיתוף פעולה עם אלישע וניסה לגייס אוהדים למחתרת. ביומו האחרון הגיע אלישע לחדרו של שמואלביץ' וביקש ממנו שייתן לו אקדח, כי הנוקר באקדח שלו נשבר, אך לשמואלביץ' לא היה אקדח לתת לו. אלישע נפרד ממנו וחזר באוטובוס לתל אביב. כשירד מהאוטובוס החל ללכת ברחוב מזה, וטנדר של המשטרה הבריטית החל לעקוב אחריו. בידי אלישע היה דרכון מזויף על שם זלמן פורמן. בשלב מסוים קראו לו השוטרים לעצור, והוא החל לברוח. אלישע נכנס לבית מספר 33 ועלה בחדר המדרגות בכוונה להגיע לגג ולעבור משם למקום אחר. אולם דלת הגג הייתה נעולה. השוטרים הגיעו לאלישע וירו בו עשרות קליעים מהטומיגנים שבידיהם והרגוהו. הודעת המשטרה הרשמית הייתה כי אלישע פתח באש על השוטרים. אחר כך נמסר כי בתיקו נמצאו כרוזים של לח"י ואקדח. עם זאת, מלבד השוטרים לא היו עדים נוספים למאורע בחדר המדרגות. המשטרה וחברה קדישא לא הצליחו לברר את זהותו האמיתית, והוא נקבר בבית הקברות נחלת יצחק כאלמוני בשם אברהם בן אברהם. כעבור מספר ימים נקמו לוחמי לח"י את מותו והרגו מספר שוטרים בריטים. כמו כן ניסו להתנקש בחיי הקצין פורד, מפקד משטרת תל אביב, אך נכשלו. פורד נפצע קל וכעבור זמן קצר עזב את הארץ.